שלום. בשאלות של תכונות מספרים, עם מספרים מאוד מאוד גדולים שאנחנו צריכים לחשב, אנחנו צריכים לזכור משהו אחד, שאנחנו לא באמת צריכים לעשות 4,019 ועוד 6,005, כל זה כפול 2,000 חלקי 800. אנחנו יכולים לעשות חישוב מקורב, במיוחד שזה מספרים כל כך גדולים. בואו נתחיל מ-2,000 חלקי 800. 2,000 חלקי 800 שווה לי 5 חצאים. ועכשיו אני יודע שהסוגריים 4,019 ועוד 6,005 שווה לי פחות או יותר 10,000. אז 10,000, הכל זה חישוב מקורב, הכל זה בערך. אז 10,000 כפול 5 חלקי 2 ייתן לי פחות או יותר 25,000. והתשובה הכי קרובה שלי ל-25,000 היא תשובה מספר 1. זה מראה שאנחנו יכולים לפתור את התרגיל על ידי חישוב מקורב. אנחנו לא באמת צריכים להתעסק עם כל המספרים המאוד גדולים האלה.